עכשיו, זה מסביר לנו כל כך את העניין של הדין. בדיוק אותו דבר, תזכיר לי את השם שלך? צחי. בדיוק הדבר הזה שצחי אמר שזה יכול להיות הרסני, זה בדיוק הסיבה שאנשים יכולים לפחד מזה. כי זה בעצם משהו שיש בו דינים. ולכן גם ראש השנה כל כך מקושר במסורת היהודית לדין אצל המקובלים. הוא לא מקושר לדין רק בגלל שלא ימדן את בני האדם. גם, אבל בגלל שזה, בגלל שחזרה להתחלה היא רגע מאוד מאיים, היא רגע של דין, היא רגע של דינים. כי אתה כאילו אומר, וואו, עכשיו אני רוצה לבדוק את כל הדברים מההתחלה, בין אם זה עבודה, בין אם זה קשר, בין אם זה יצירה, בין אם זה רגע מאיים. אז אני כאילו, אז זה דין, פשוט דין, כי לחזור להתחלה זה דין, כי אין את כל החסד של הדברים שאמרנו, אמרתי, עולם חסד ייבנה, כאילו. הבנייה היא חסד, היא מרגיעה אותנו. ההרגשה שאנחנו נמצאים בנקודת התחלה, יש בו משהו מאיים, משהו מדין. ונראה גם שעוד סיבה נוספת שהיא הרבה יותר ברורה למה כולם תמיד מקשרים את העולם לדין, פשוט כל יצירה היא זריקה של אלף אלפי אפשרויות אחרות. זאת אומרת, אתה, ברגע שאתה יוצר, שאתה פוסל את האפשרויות האחרות. זה ידוע שמיכלאנג'לו תמיד תיאר את עצמו שהוא רק זורק הצידה את מה שמיותר באבן ואז הפסל מופיע. או דימוי שמאוד אופייני למי שעובד עם קולנוע, שכאילו כל הסרטים, כל מה שנשאר על רצפת חדר העריכה, זה כאילו לא פחות ממה שבסופו של דבר, זה כאילו בתהליך היצירה. כלומר, תהליך היצירה הוא כל מה שפסלת וזרקת. או רבי נחמן בווריאציה שלו על פסל לך שני לוחות, מהפסולת של הלוחות, כאילו, מהפסולת של היצירה של הצדי, באים ויוצרים אחר כך כל כך הרבה אנשים, כן? אז זה כאילו, מה שאתה פוסל הוא הבסיס ליצירה. ברגע שדחית המון אפשרויות, נוצרה אפשרות אחת שהיא היצירה. אז זה אקט של דין אותך. רוצים שנתקדם? כן. בסדר. הקטע, אז הקטע הבא נעשה אותו קצת מהר יותר. לא יודעת כמה מהר נוכל, אבל... אוקיי, אז הקטע הזה שהקטע אצל רבי חיים מצ'רנוביץ' בספר שלו באר מים חיים, שהוא היה אחד מהתלמידים של רבי חיים מיכל מזלוטשוב, שהוא בערך גם נולד ב-1700. הפירוש שלו זה בעצם למעשה הוא מקשר את הזוהר של ברש הורמנותא דמלכא גליף גליף ובתירו הילאה. בעצם הוא מפרש את כל המצב הזה של ראש השנה עוד פעם למצב של גילוף, כן? והגילוף הזה, אני לא רוצה את הזכיר לי איפה ציטטתי, ולזה אפשר לומר. מה שאתם יכולים לראות בקטע הזה, זה בעצם את התיאור של... תסתכלו על זה, הוא מתאר שבעצם בכל בריאת שמיים וארץ יש צורך לשני בחינות. אחד, בחינת המהווה, שהתהווה הדבר ההוא. כלומר, בעצם משהו מתאר לנו שבכל אקט של בריאה היה בעצם צריך להיות אור אינסופי, ותסתכלו למטה בפסקה השנייה, שם אלוהים, שהוא בחינת הדין והקימוץ. לתת לכל בריאה ובריאה, האור במידה ובמשקל, להיות עומד כל מעשה בראשית על תיקונו ומעמדו, שלא יתבטל בעקבות האורות. כלומר, בעצם אנחנו רואים שהבריאה היא עוד פעם מתוארת כאן כמתח כזה של בין אור וחושך, והפעם מופיע לנו דימוי עוד יותר... אם מקודם היה לנו את הדימוי של הקלמר של הדיו, הפעם מופיע לנו דימוי מאוד מרכזי בספרות הקבלית, וזה הדימוי של בוצינה דקרדינותה. כלומר, זה אור נחשך, יש מתרגמים אותו אור נחשך, יש מתרגמים אותו שמים של כדרות, יש שתרגמו אותו אור קודר, בוצינה זה אור, זה נר, זה מאור, ודקרדינותה, זה יכול להיות קודר, אבל אני בכל מיני עיונים שלי בעבר הצעתי שקרדינותה זה לא צריך לתקן את זה לקדרינותה, שאז מבין, במי זה לומדים שזה קודר וחשוך?
אלא אני הצעתי שזה בא בהשפעות של כל מיני מילים אחרות ומספרדית וכו', ובעצם זה קשור הרבה יותר למילים שדומות לקורדינציה. ואז בעצם זה יוצא שזה אור מודד, לפי אחת האפשרויות. בכל אופן אני מוסיפה את זה לסל האפשרויות. ואז זה בעצם דומה לגמרי לרעיון של פלס וקו המידה. כלומר, בוצינה דקרדינותא, ואם שמים לב שהרש מופיעה קודם לפני הדלת, ואם זה לא מקרה, אז הבוצינה דקרדינותא יהיה פה האור שהוא המודד, שהוא הפלס. של הדין. כן. אבל בכל אופן אנחנו רואים שעוד פעם יש לנו, כאילו כל היצירה הגדולה הולכת בסוף עוד פעם, היצירה והבריאה. היינו חושבים שבריאה, דיבור על בריאה ילך לזוהר, לאור, לבנייה ולעשייה, ובדיוק הפוך, הדיבור על הבריאה הולך לכאוס, לדין, לחושך ולצמצום. זאת אומרת, זה בדיוק הפוך מכל הדימויים שלנו. ואולי גם לפעמים כשאנחנו רוצים ליצור, אנחנו נתקעים ולא יוצרים, בגלל שנדמה לנו שליצור זה רק שנלך כאילו אנחנו זוכים ונהיה מלא השראה והכל יהיה מקסים, ואז יש לנו דימוי כזה על יצירה, ואז אנחנו חושבים שאנחנו בתקופה לא טובה ואנחנו לא יוצרים, כי אין לנו אומץ למה? לצמצום. והאומץ לצמצום הוא, הוא ממש אומץ בפני עצמו. עכשיו, זה נכון שאנחנו גם חרדים מהצמצום, כן? אבל שימו לב, זה נורא מעניין. למשל, הרב קוק למשל אומר, אי אפשר לנו לחיות בצמצום כזה. זה משפט שחוזר אצלו הרבה פעמים. אי אפשר לנו לחיות בצמצום כזה. אז אנחנו רגילים מהרב קוק שצמצום זה בא עם משהו שלילי. אבל בעצם צמצום זה לא תמיד רק דבר שלילי. צמצום זה לאו דווקא רק סימן של קטנות המוחין ושל איזו דעה מצומצמת וכו'. אלא צמצום זה היכולת גם להיות אמיץ, לחזור לנקודת ההתחלה, גם אם יש לי לפעמים מחירים של הרס. אבל מצד שני, דווקא מעניין ביומיום, יש לה את האומץ, שאם נגיד לאה גולדברג דיברה על האומץ לחולין, כאן אנחנו מדברים על האומץ לצמצום. שזה בעצם ממש האומץ של, האומץ של, של קו הפלס, וזה קשה. כי לכל אדם כמעט יש את המקומות שבהם הוא היה מעדיף להיות לא ממושמע. ובמקומות שבהם יש לו פרסטרציות על מה שהוא לא מצליח, והרבה פעמים זה כאילו זה לא, אנחנו לא תמיד יכולים להפעיל את זה במקום שהיה טוב לנו. זאת אומרת, בנקודת התורפה אנחנו לא מפעילים את זה. כל אדם נופל במה שהוא נופל, שבמקום הזה קשה לו להפעיל על עצמו את, את ה, בדיוק את הדבר שהוא צריך, את הצמצום הזה. יש התיאוריה של הצמצום. מה? ישנה התיאוריה, קיימת התיאוריה של הצמצום, שהקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו וברא את העולם. כן, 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 בזיקה לזה זה גם, נכון, בזיקה לזה אני גם, בעצם למעשה חלק מהמקובלים שמפרשים את הצמצום של הארי הולכים בגישה יותר דינמית, זאת אומרת שהצמצום הוא לא אקט חד פעמי שאלוהים עשה את הצמצום, אלא כל התהליך שלב ושלב באצילות, עוד פעם יש צמצום ועוד צמצום. האם העיקרון של הצמצום לא מחייב סימטריה? זאת אומרת, צמצום צריך להיות שווה בכל הצדדים. ואז יש דינים, כי אנחנו כבני אדם לא מסוגלים להביא את עצמנו תמיד לוויתור של, למה שזה נדרש. אז אתה נתקע במשהו והכוח דוחף נגד. עוד פעם. כאילו הרעיון של הפלס, האיזון והמשקל הוא בעצם העיקרון של הצמצום. שהצמצום חייב להיות סימטרי מכל הכיוונים, הוא צריך להיות מדויק, כדי שזה יישאר. כן, אז מה שמאיר, אתה מתכוון להגיד שבעצם הצמצום הוא כבר ממש קשור למאזניים. בדיוק. זאת אומרת שאני לא הבנתי מה זה הפלס הזה כל הזמן, עד שלא תפסתי שבעצם זה צריך להיות סימטרי מכל הכל, צריך להיות מאוזן. אחרת זה לא יכול, זה חייב להיות מאוזן. עוד שאלה אם הצמצום הוא סוג של ריקון או סוג של הפרדה, כאילו, כי כשאלוהים מצמצם את האור שלו, כאילו נוצר ריקון של האור מאיזשהו מקום פנוי. ואפשר להגיד שאולי הצמצום זה גם צורה של הפרדה בין הדברים, כאילו בין, נגיד, בין החסד ובין הדין. אז כאילו הצמצום הוא הפרדה, או אפשר להעביר את זה לשפה פסיכולוגית גם, לאינדיבידואציה. אפשר לדבר על זה שאני מצמצם את עצמי כדי לאפשר מקום לשני. אבל השאלה כאילו, איך כאילו, אז כאילו אני בעצם בא עם דין כלפי עצמי. אפשר לנסות לחשוב על כל מיני הקשרים שבהם זה יכול להתחולל. ככל שאתה מצמצם יותר, מגיע ליחידות היותר קטנות,
שהן מאפשרות אחר כך ליצור את הכי הרבה שירופים. ואם אני לוקחת את זה לשפה, אז היחידות הקטנות שדיברנו פה זה ארוכיות, שאתה יכול אין סוף צירופים. שפה של מוזיקה זה התווים. ואם את לוקחת את זה לכתב תנועה? ואם אני לוקחת את זה זהו, אני חושבת את זה אתה. הצמצום הזה יוצר אחר כך את המרחב היותר הבלתי נגמר. בעצם הצמצום אם ככה הוא השפה. כלומר, בעצם יכול להיות שזה מחזיר אותנו למקום ש... שבעצם הצמצום הוא השפה, וזה מה שכל יוצר, כאילו, מצד אחד אנחנו לא יכולים, כאילו, בעצם הצמצום הוא יצירת השפה. זה כמו שאתה אומר, אני רוצה לרקוד נהדר מהשראה, אבל אני לא למדתי את צעדי הריקוד. אז ללמוד את צעדי הריקוד זה הצמצום. אבל אחר כך להגיע לרגע המופלא של ההשראה, שאתה כבר לא זוכר את השפה, ואתה רק יכול לרקוד בלי לזכור שהיית השפה, זה כבר, זה כבר מה שהשפה, המקפצה שהשפה אפשרה, אבל אנחנו לא יכולים בלי שפה. וזה עוד בשפה שהיא כללית, זאת אומרת שכולנו לומדים את השפה, אם זה מחול, הבאתי את מחול לדוגמה כי זה ברור, או אם זה מוזיקה, זה שם גם ברור. ולכן יש את השפה האישית שלך כיוצר אינדיבידואל, שבו אתה כאילו רוצה למצוא את השפה שלך. ואז עוד פעם מתברר לנו, אם הולכים בקו הזה, שהשפה היא דווקא גם מציאת השפה הפנימית, האישית, האינדיבידואלית, גם ביצירה וגם במחקר, היא כאילו דווקא לפי זה סוג של צמצום, לא סוג של שפע. זה דבר שאולי... כן, אז יש הערות על זה? על הנקודה הזאת של היצירה האישית ו... לצמצום? זה יכול לנסות להסביר גם את מתח החושך והאור שדיברנו עליו מקודם, שדווקא הנייר הלבן הוא האור, הכתב השחור הוא החושך, במובן שהכתב עצמו הוא צמצום והוא לא שפע. זאת אומרת, עצם זה שהוא מאפשר למשהו להתרחש על פני משהו שהוא, כן, כלומר, נקרא לזה המחשבות שלפני השפה או זרם התודעה שלפני השפה ולפני המילים הוא יכול להיות השפע, אבל דווקא השפה היא המצמצמת אותה. כן. זה גם כבר. אני חשבתי דווקא שהדמיון, החזרה לדמיון הראשוני, הוא בעצם העניין. כאילו הדמיון הפראי חסר כל הגבולות וכל הקווים וכל ה... פשוט במין כאוס כזה, שכשאתה מתחיל ליצור איזושהי תבנית להתחלה, הדמיון מתאים את עצמו לתוך התבנית הזה. זאת אומרת, לא מין, כאילו החושך הוא לא חייב להיות בלי כלום. כאילו, יש משהו בדמיון, כן, בלי גבולות שהוא כן טהור כזה, כי אין לו גבול. כן, אנחנו יכולים לקחת גם את החושך ולחבר אותו לעל מודע, אז אם נחבר את החושך ללא מודע, במובן הלא מודע, ככוח המפריע, יהיה לנו הרבה יותר קל מאשר רק לחשוב בצורה הדיכוטומית של אור וחושך, כי נגיד טוב ורע וכל השבלונות, אלא דווקא ללכת לכיוון הזה של הדברים המכוסים, ההיבטים, כאילו, בוא נאמר, אותה חידה שתמיד מפרה אותנו ושרצוי שהיא לא תתגלה, כיוון שבעצם אנחנו לא יכולים בלי חידות. אם כל החידות שלנו יהיו פתורות, אני חושבת שהקיום יהיה צריך מדי. אז כאילו בעצם אפשר לקחת את החושך לכל המקומות האלה. אבל מה שמעניין עוד שבכל אופן, הבריאה עצמה היא מעשה דין וקימוץ, לתת לכל בריאה ובריאה אור במידה ובמשקל. ורפלקסיה עצמית, נגיד למשל, זה כאילו בעצם גם להסתכל על כל הסדר של כל השנה שעברה, או בכלל להסתכל על ה... איך שבן אדם מסתכל על עצמו, נגיד למשל מי שמדברים על צ'קרות ועל ממדים, שזה בדרך כלל אפשר גם לפעמים לקבל את זה גם לרעיונות של ספירות וכולי. זה בעצם כאילו רעיון שמוכר לנו נגיד מרבי יוסף ג'יקטילה, שהוא מדבר על זה שזה לא רע במובן שיש רוע, אלא הרוע בעצם לפי ההגדרה שלו, היא בעצם כאילו, אם נגיד שיש בית שיש בו קומות, פשוט, והקומות זזו, כל קומה נמצאת בקומה הלא נכונה, כאילו קומה 4 נמצאת בקומה 3. כלומר, כל הקומות הן כאילו לא נמצאות במקומות הנכונים, ומזה כאילו בעצם כבר קורה הרוע. הרוע הוא בעצם חוסר הסדר. בדיוק דווקא במקום הזה הוא חוסר הדין, כאילו כל דבר לא מצומצם במקום שלו.
הסטייה הזאת היא כאילו לפי הגדרתו הרוע. המטרה כאילו של ה... כאילו האקט הזה של האיזון, של החזרה כאילו לממד הזה של הבריאה, זה הניסיון כאילו בעצם לדחוף בחזרה את התחולה כאילו לקומה הנכונה, כן? בין אם זה נגיד רגשי, שכלי, דמיוני, בין אם זה כל מיני, בכל מיני דברים, בין אם זה יחסי הנזולת, זה יכול להיות בכל מיני מישורים להתממש לפי העניין. אני רוצה לשמוע קצת דברים לפני שאני אגיד עוד איזה נקודה. אורנה, את רוצה אולי להגיד משהו? אופה, מישהו רוצה להגיד משהו? אז שכחתי את השם של ה... רוצה להגיד משהו? יש הערות? אולי השיח של עובדים, שאתה אומר פה, זה נובע מחוסר היכולת של הסובייקט לקבל את השפע. אז הוא מציא את המושג של עובדים כדי לדחות את השפע. זאת אומרת, זה מראה על כישלון של האדם, קבל את השפע, אלוהים שופע, השפע תקבל אותו, מה הפחד שלך מהשפע? זאת אומרת, לפנות את המושג דין בתודעה, שלא יוכל שמצמצם את השפע האלוהים. השפע שופע, בטוח. כן. אני באמצע שיעור, אני לא יכולה להעניין את זה. זה קשור לאבא. כן. אז אתה אומר שאנחנו לא יכולים לקבל את השפע? אני אומר, כל השיח פה, אתה לא תוכל לזה מבחינת האובייקט, כאילו. מבחינת הסובייקט, כלומר, האדם יוצר פה את השיח על הדין. אז השאלה היא, מהי הפונקציה הפסיכולוגית שאדם יוצר לו בתודעה את מושג הדין? עכשיו, לפי ההסבר שאת מונה פה את הצמצומי, את הצמצומי של האור, הצמצומי האור, אז אני אומר, מבחינת השאלה על הפסיכולוגיה הדתית, הפסיכולוגיה שמונה לנו את מושג הדין, עזוב את העניין האובייקטיבי, דין וכו', מדוע אדם בונה לו בתודעה את מושג הדין? מה שיוצא מכאן מהשיח שהוא בונה פה, שיש שפע שופע, ואדם בונה חסמים לשפע. אז זה אם אתה מאתגר ממקום אחר, שנייה, נגמר. עוד לא ראינו בן אדם שרק חי בתוך השפע והצליח להתקדם, זהו, זה בדיוק מה שחשבתי. המציאות היא לא כל כך שופעת עד כדי כך. השפע שופע? לא, השפע שופע, אבל כאילו, נגיד, אפילו תינוק יכול להגיד, לא אפילו, בעיקר תינוק, תינוק אנושי לא יכול להתקיים אם לא מישהו מטפל בו, כן? לא אפילו, להפך, הדוגמה. ליצור שלא יכול לשרוד בלי תמיכה ונתינה, והשפע הוא כאילו מסוג הזה שהוא, נכון, השפע יכול להיות, כי אני לא יודעת שצריך לסרב לשפע או לחסד, אבל יש כאן באמת חוויה שבלי הגבלה אין יצירה, אתה מתנגד לזה? אני גם חושבת. מה? אני חושבת כמוך. אני לא יודע לעשות איזה אידיאליזציה של הגבולות. אני יודעת שאתה... אני לא בא לעשות אידיאליזציה של הגבולות. שוב, בשיא האקסטאזה שלו, הוא לא יכול עדיין לבטא אותה, ורק אחר כך הוא צריך איזה כלים שהם השפה, שהם מגבילים. הרי השפה היא מגבילה את התודעה. השיח פה... השאלה אם השפה היא... אבל אם לא יהיו גבולות, אם לא יהיו גבולות, כלומר, את מה נשבור? כאילו בעצם בעולם בלי גבולות אין לנו מה לשבור. לא, אבל אם יש שפע אינסופי אז אין שום דבר, יש רק שפע. השאלה אם צריך לספור בתהליך. מה זה לספור? אבי בא, הדינים זה אומר שאתה... לא, דין זה עושה, דין זה... רק שנייה, הקדמתם את העניין, רציתי להגיע למוות ולארוס, לנירוונה ולארוס. אבל כאילו עכשיו, רציתי להגיד, מה יותר מוליך אותנו? בתכלס רציתי להגיד, אוקיי, הנסירה, כל הדימוי, אני ממילא כבר, אנחנו גם מדברים קצת לאט הזה. לא יודעת, כל הדימוי של הנסירה ושל ההפרדה בראש השנה כהפרדה בין איש ואישה, זה כמובן דימוי שהרבה יותר בא מתחום הארוס, וזה כאילו הסמלים הפרסונליים. והרעיון של השקיעה של הדיו בתוך הכלמר זה הרבה יותר נראה כמו הדחף של הנירוונה, כאילו אתה חוזר למקור, אתה שוקע בחזרה בתוך הכלמר, יכול להיות שזה יהיה ליומיים, יכול להיות שזה ליותר. אבל
כלומר, אין כאן הגדרה בעצם, אז כאילו רציתי בעצם באיזשהו דבר לשאול, האם כאן, יש כאן שתי מודלים, שני דימויים קצת שונים, ואחד הרבה יותר הולך כאילו לכיוון ששתי דחפים גם שונים. ואני דרך אגב לא אומרת שחושך פה זה רק שחור ורק רע, כלומר, אני לא חושבת בבינאריזם הזה. אז, אבל עכשיו, אם אנחנו רוצים להפגיש בין שניהם, זאת כבר שאלה הבאה. חייבים להפגיש את השני היצירה. כן, נכון. אחד מגדיר את השני. מה? אחד מגדיר את השני בעצם. מי אפשר בלי? מה אתה אומר על זה? הוא רוצה להיפגע באור. החושך הוא גם אור. נכון, אמרתי. בדיוק, אז האור אומר, ככל שאתה מתקרב למקום האור, אין לך חשוכות. זאת אומרת, אנחנו עוסקים בו למעשה בהיבטים שונים של האור, מבחינה היררכית, מבחינת ההתבוננות המיסטית. האש השחורה היא אש, היא אור. זה אורות, למעשה אנחנו עוסקים פה בעולם של אורות. אבל השאלה בסופו של דבר, העמוקה ביותר, עצמה, פרקסת היצירתיות, כמו שהיא תולדה של הצמצום, אני מבין את הקשר בין, אבל החיבור ליצירה שלה, זה ההיבלות בתוכה, זאת אומרת, זה אותו אור שאני לא שר המחסום של הדין. ואז אני מתחבר ליצירה הטוטלית. לא ליצירה של ציור מסוים או של פסל מסוים. מה זה היצירה הטוטלית? זה הכי... זה נוסחה של... זה לא היצירה הטוטלית, הכוונה להתחבר לטוטליות של האינסוף. של האינסופי. של האין. ואז אינסופי. ואז בוודאי שאינסופי. לא, אבל זה בסדר, אבל זה מצב תמידי אתה מדבר על זה? אתה מדבר על זה כמצב תמידי? זה היוונות. זה החתירה, הייתי אומר, אמרת פה יש פה שני מודלים, המודל של הזוהר, כל המהלך פה, אני אקבל את הפירוש שלך, אין לי שום מתנגד. לא, לא. זה מהלך, כלומר, של הקבליסטיקה, המהלך המרכזי של הדינים, של הגבולות, של הסדר כבורא יצירה וכו'. כן, אבל מצד שני, אני רואה בזה גם איזה מניעות פסיכולוגית שאיננו מוכנים לקבל את ה... הייתי אומר, את השקיעה בתוך הנסוף. לא, אבל אני דווקא כן מציעה את השקיעה. שאין לה, אין לה גבולות, זאת אומרת, זה השקיעה. לא, אבל אני יצאתי מהזוהר לפירוש שלי, לדרך שלי, שבה אני אומרת שכאילו בעצם הזוהר הזה הוא לא זוהר לראש השנה. אבל אני כאילו, מצא חן בעיניי להביא את הזוהר הזה כזוהר לקראת ראש השנה, כי למרות שהזוהר הזה הוא לא מעצמו מקובר לראש השנה. אבל גם זוהר, אבל מצד שני ראש השנה במסורת יהודית כל כך מחובר לדימוי של כתיבה. אבל חשבתי, הספרים נפתחים וכולי, כל הדימויים של אלוהים כפותח ספרים. וחשבתי שזה נורא יפה להסתכל על הזוהר הזה כצורה שאדם פותח את הספר של עצמו וכותב אותו. חשבתי שזה יפה להסתכל על זה. כאילו, האומץ בעצם למצוא איזה מודל כזה של חזרה אל המקור, האומץ כאילו דווקא, לאו דווקא גם כאילו לשקוע בתוך עצמך, כן? ולשקוע בתוך הדברים, להשקיע אולי את הדחף להתבטא, להגיד וכולי, כאילו, ואז בעצם לפרוץ עם צורות אפשרויות חדשות. אז עכשיו, מה שיכולים להגיד לפי הגישה שלך, שהאומץ הזה לשקיעה, הוא יכול להיות שונה מאדם לאדם. יכולת העמידה של כל אדם בתוך הרגע הזה של המעבר, נגיד אורי צבי גרינברג באחד השירים שלו, הם ממשיל את זה לסוג של עירום נפשי. ושל האדמור מפייסד שנגם יש דימוי נפלא, שהנפש תובלת בתוך עצמה. כאילו, כאילו מין, יש כל מיני דימויים שיכולים להיות כאילו מין טבילה בתוך העצמיות, בתוך האינסופיות של העצמי. הדברים שוקעים, כאילו יש איזה, נדמה לי שהוא אומר שאף אדם לא יבוא לראות את ה... ברגע שהנפש העירומה יוצאת לטבול במעמקיה, שאף אדם לא יעין להסתכל. משהו משפט מאוד מאוד יפה. אז פחות או יותר חושבת שזה בכיוון של הדברים האלה. זאת אומרת, האומץ, כאילו להתאפס, כן? ולגרור את עצמך לנקודת האפס שמדובר עליו פה. אבל האפס הזה הוא לא אפס סתם, הוא אפיסה שהיא אינסופית, שהיא... עכשיו, אני מדברת על זה שכאילו בעצם, בצורה פחות נגיד מפחידה או מאיימת, אז אני אומרת שזאת הזדמנות ליצור לאזן את הסדרים, כאילו, כמו שאמרתי קודם, נגיד, בדימוש של ג'יקטינה. כלומר, להעמיד כל דבר מחדש בקומה הנכונה, במקום הנכון. יש כל מיני דרכים לאן אפשר לקחת את זה. פשוט, אני מרגיש שהדגש אצלך הוא באמת, באמת על היצירה. זאת אומרת, בשביל יצירה מחדש, בשביל... לא, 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 לא דווקא יצירה כספרות. כן, כן, כן.
ליצור את עצמך מחדש, אתה צריך לפרום, כמו שאמרת, כמו קודם את מה שהיה, אבל אני חושב שאבי שם את נקודת הפסגה דווקא בנקודה ש... אבי יגיד, אם את חייבת לרדת מהנקודה הזאת של האחדות המוחלטת, של ה... של ה... קראת לזה עירום נפשי, אם... קצת החוצה, בסדר, אז יצירה חדשה זה טוב, אבל בעצם העיקר הוא בפרימת הגבולות, כדי להגיע אל ה... אלא אינסוף, וזה... אני לא אמרתי מה העיקר. לא אמרתי מה העיקר. אני מרגיש שתהליך היצירה הוא כי... שוב, למה אבי... אני לא אמרתי מה העיקר אצלי, כי אני לא יודעת מה העיקר אצלי. אני רק... אני מתארת את הריתמוס הזה. אם הריתמוס הזה לא היה מוכר לי, לא הייתי מדברת עליו. כלומר, הריתמוס הזה של השקיעה בתוך העצמי וההתאפסות הוא ריתמוס שמאוד מוכר לי. ולפעמים, אם ברמה אישית הוא לפעמים קורא לי גם בעל כוחי, לא תמיד הוא קורא לי מרצון. ואני חושבת שכשהוא קורא לנו, זה עדיף לנו כמה פעמים, זה כמו שרבי משה קורדוברו אומר, שכל הדברים על הטראומה שתיארתי, שכאילו אדם מגרש את עצמו מרצון להליכה, אז לא יבוא לו גירוש טראומטי. כאילו, אני חושבת שכאילו יש דברים, יש פרקטיקות שאתה עושה אותם מרצון, זה מחסן אותך שזה לא יקרה לך בצורה... טוב, כל אדם, לפתח התת רובץ, כל אדם מתמודד עם הסכנות גם, כי בעצם בסופו של דבר בקצה השני זה דיכאון. זה אין, בקצה השני שלו זה יכול להתבטא כדכדוך. הוא יכול להתבטא כאיזשהו משאלת מוות עמוקה, אז יש לזה לכל הדברים, יש את כל האספקטים, את כל הספקטרום. אבל אני עדיין חושבת אני כן מאמינה, אבל, ואני דווקא במקום הזה יותר טיפוס של ההוויה, אני כן מאמינה שהעיקר הוא להיות שם במקום של ההוויה. השאלה אם כל אדם יוצר בדרך שלו, שהיא רלוונטית עבורו, רלוונטית לרבים, היא שאלה משנית. הכי חשוב זה כאילו בעצם להיות בתוך הפרויקט של החיים. לכל אדם יש את הייעוד שלו, אין כאן עיקר בזה. יש כאן... כאילו חי בהם. כן, נכון, כן. זה ההכרחיות שיש. אפשר להגיד שהשלטון שלו מודרני. אני זה, והוא דיבר. כן, היא רצתה להגיד. אני נתתי, גם אמרתי לה לדבר. אוקיי, בסדר, בסדר. אם היית פשוט יכולה להגיד עוד כמה דברים על אולי על האופן שבו ניתן לרתום את הבעל כורחי הזה, או מה עושים עם זה, או איך זה קשור לראש השנה. בסדר, אוקיי, אני תכף אגיד. איך אנחנו מתאפסים בראש השנה? מה? מה אני עושה בתפילה בשביל להתאפס? שהתפילה לא תפריע. שהתפילה לא תפריע, אבל הדבר הכי טוב שהתפילה לא תפריע ותעזור, זה קודם כל לחשוב, חוץ מלחשוב איפה מתפללים וזה, זה כאילו לעבור על הסידור קודם, כמה שזה נשמע בנאלי, אבל זה תמיד עובד, לעבור על הסידור קודם ולסמן עליו מראש דברים, זה מאוד מאוד חשוב, ממש, ממש קריטי. כאילו לעבור על הסידור קודם וממש... בדברים מסוימים, דרך אגב, אם יש לכם כבר קטעים שאתם יודעים ואוהבים לשמוע אותם, ויודעים את המנגינה שאתם רוצים, או יודעים שאתם אוהבים, אצלי זה בעיה, כי אני אוהבת גם מנגינות אשכנזיות וגם מנגינות מהסידור הספרדי, אז אם אני לא עוברת מראש של הסידור וכותבת לעצמי איזה מנגינה אני מתכוונת לשמוע בראש באותו רגע, אם אני לא הולכת, נגיד אם אני באמת כנסת אשכנזי, אני מזכירה לעצמי את הספרדי, ואם הפוך, זה ממש מוכרח, כי אם לא אני לא יכולה לשרוד את התפילה, כי אני חייבת את ההיילייטס משני הדברים. זה שני ימים, זה גם נכון. אבל כמו זה תלוי גם באיזה עיר עושים את זה. דבר שני, לכתוב לך בצד, לבוא עם דברים מוכנים. כאילו, לבוא עם כמה דברים מוכנים לתפילה, זה באמת עוזר. כלומר, לבוא עם כמה דברים שאתה מתכנן. כאילו, בין אם זה וידוי אישי שהכנת, קטעים מיוחדים שאתה מכין מראש, כאילו לרגע של השופר, אתה מגיעים לזה הרבה יותר טוב. כאילו אתה באותו יודע שאתה, זה לא פתאום, טוב, התפעל, ופתאום תוקעים, כאילו, ויש את התשרת, תרד וזה, אבל אתה כאילו, אם אתה מגיע ממש ממוקד, כאילו, לגבי, למשל, אפילו למשל לגבי תקיעת השופר, שהיא מחולקת, אז כאילו, ואתה מודע לזה ש... על התקיעה, על השברים, על התרועה, שכל כך יפה מסתדרים עם הסמלים של האינסוף,
וכאילו התקיעה היא השלמות, ואז השברים, שזה כאילו כל התהליך של השבירה, ואז התרועה, שזה האחדות השבורה. אז כאילו, ויש לך כל מיני דרכים לחשוב, כאילו, לגבי עצמך גם, מה היית, ויש המון אפשרויות שאפשר לברגעים מסוים להסתנחרן ולהגיע לאיזשהו הישגים לתוך התפילה. ולפעמים לדעת להתעברר רגע אם צריך. אבל אני חושבת שאני כאילו הייתי מכינה לעצמי כאילו רשימות כאלה על הכריכה של הסידור או באיזשהו דף נוסף של כל מיני דברים, וזה מאוד עוזר, כי אתה כבר נמצא מוכן עם הדברים שאתה מצפה שיהיו לך במודעות.